כשאנחנו מדברים על עכו, מצטיירת לנו בראש מיד איזושהי מהות אחת. עיר עתיקה לחופי הים התיכון. זה מה שאנחנו תמיד חושבים, וזה מה שנמצא בחוברות ההסברה שמתארות את עכו. וההגדרה הזאת, ככה מהמחקר שעשיתי, גיליתי שמאוד מצמצמת את העיר לאתר בודד או לכמה אתרים, לדוגמה השוק או הנמל שאתם רואים פה בתמונה, שהם האימג' שמייצג את העיר עכו. ולמעשה מעפילים על כל העיר, הנהדרת הזאת אגב. עבור תיירים שמגיעים מחול או מבקרים שמגיעים לעיר או תושבי המקום גם, לעכו אין עוד כל מוקד משיכה נוסף או מרקם עירוני חזק כלשהו, למעט מוקדים ספציפיים, אם זה מכללת גליל מערבי שמוקמת בעיר, או מתחם הבהאים, או פה בתמונה אתם רואים איזשהו אזור של אזור העירייה, אודיטוריום. אין אבל אף מרקם עירוני חזק בעיר הזאת, וזה חלק מהניתוח של העיר. עכשיו בעצם קיים פער אדיר בין העיר העתיקה, שהיא אזור גיאוגרפי מאוד קטן, לבין היחס של כל העיר. האזור הגיאוגרפי הקטן בעצם, כמו שאמרתי, הוא מעפיל על כל שאר העיר, ולעיר עצמה, לכל מיני חלקים בה, הם מוקדים מנותקים מהעיר באספקט התכנוני, והם למעשה אין להם את אותו סקס אפיל, ואת אותה הרגשה שאתה הולך בסמטאות של עכו, ואת החוויה המאוד מיוחדת הזאת, את העוצמתית, הם לא מספקים את הסחורה העירונית, אם אפשר לקרוא לזה ככה. ובעצם המסקנה היא שנוצר פה איזשהו ניתוק בין שכבות העיר השונות, וההצעה שלי היא בעצם ליצור איזשהו חיבור בין שכבות העיר המנותקות, על ידי איזשהו שימוש בר קיימא, אנחנו קוראים לזה בר קיימא, אז מה זה בר קיימא? זה שימוש בשלד העירוני הקיים, על מנת להחיות את העיר. ההיסטוריה המיידית של העיר הפריפריאלית מוכיחה שקשר תחבורתי יעיל מזניק את העיר לפיתוח מואץ. אי לכך, לתחנת הרכבת בעכו קיים הפוטנציאל לעשות את זה. אך בפועל זה לא ממומש. אחת הדרכים לקשור את השער התחבורתי למרקם העירוני, אנחנו פה רואים בתמונה את תחנת הרכבת. אחת הדרכים היא ניצול הציר הראשי הקיים ברחוב הרצל. רואים את העכבר שאני מזיז את זה פה? כן? רואים את זה? ניצול הציר הקיים בין תחנת הרכבת לבין הים, מרחק של 1,200 מטר, וממנו אותם קשרים אנכיים לעיר העתיקה ולאזור העיר המנדטורית, שהיא תוכננה ככה בשלהי המאה ה-19 של גריד שתי וערב, ובעצם ליצור איזשהו מרקם דרך 3 מוקדים, שאנחנו פה, אני אזכור אותם. למעשה יש לנו פה את אזור תחנת הרכבת, שממנו אנחנו מגיעים למתחם מספר 1, שהוא מתחם הכניסה לעיר. זה הכל בעצם, אני מראה לכם את התכנון. אזור רחבת העירייה, ואיזושהי המשך של אני קצת תקדים ואומר שאני בעצם תכננתי פה שדרה. יש פה שדרה שמקשרת, שדרה עירונית שמקשרת בין תחנת הרכבת לבין אותם 3 מוקדים ומגיעה לים. ואנחנו מדברים על נוף, אז יש פה אנשים שמתכננים דקים, אז תכף תראו איך הסיפור הזה גם מגיע לים. ואני אתחיל במוקד הראשון,
אנחנו פה רואים, ככה תסתכלו על האימג', אנחנו רואים פה את תחנת הרכבת, פה עובר כביש שנוסע צפונה, כביש 851, ובעצם מי שמגיע לתחנת הרכבת, מגיע לאזור תחנת אגד, נטושה, היה שם שוק בגדים מאוד מפורסם שנשרף לפני מספר שנים, וכל האזור, אזור הכניסה לעכו בעצם, למי שמגיע בתחבורה ציבורית ברכבת, הוא אזור לא נעים. מה שאני מציע, זה למעשה להקים גשר להולכי רגל, מתחנת הרכבת, מאוד דומה ככה למה שקורה בעזריאלי. את אותו מתחם אגד ושוק הבגדים השרוף, להפוך למער, למרכז עירוני שוקק, עם מסחר, עם חדרי מלון אולי, שיש רק 300 כאלה בעכו, ורובם אגב מתרכזים בעיר העתיקה. בעצם ליצור איזושהי כניסה חדשה לעיר, והשדרה שמלווה אותה ממשיכה להמשך העיר, ולמעשה מאפשרת את התנועה הזאת ואת הרקמה, את התנועה האנושית שתחיה את העיר הזאת סוף סוף. בין היתר מתוכנן גם איזשהו מגרש חניה תת-קרקעי באזור הכיכר הזאת, שלמעשה ישרת את מי שישתמש ברכבת. אנחנו ממשיכים הלאה, אני קצת אסביר, אני אתן הקדמה, הראייה שלי של השדרה הזאת, שהיא כל כך נחוצה בעכו, היא קצת מזכירה למי שמכיר ככה מהאסכולה התכנונית היא מדברת בכיוון של תוכנית גדס, שהיא למעשה תוכנית שמקשרת בין מתחמים חללים עירוניים בעיר שיש להם משמעות, והשדרה למעשה קושרת אותם. אז אני מעריץ נלהב של פטריק גדס, ואת הרעיון הבסיסי לקחתי ככה ממנו. אז אנחנו מגיעים בעצם לכיכר, לחלל העירוני ה-so called מבוזבז של בניין העירייה המקסים והאודיטוריום, שאף אחד, אני לפחות לא הכרתי אותם לפני שהתחלתי לעבוד על הפרויקט הזה, ומדובר במבנים ברוטליסטיים יפהפיים, ובעצם ליצור קשר אליהם מהמוקד הראשון שדיברתי עליו. דבר מאוד חשוב פה זה בעצם הרחוב עצמו. רחוב הרצל היום במצבו הנוכחי בעצם יוצר איזשהו ניתוק בין העיר המנדטורית מדרום לאזור של שיכונים בצפון. אתם יכולים לראות את זה פה בתמונה. מבני שיכונים מאוד לא יפים, חלקם אפילו שהם מגיעים לים, אין חלונות לים. זה מסתכלים אחד על השני. הרחוב הזה מאוד רחב, 35 מטר, והוא בעצם, מה שאני מנסה להגיד זה שהוא מנתק, הרכב הפרטי מנתק בעצם את שני האזורים האלה, את העיר המנדטורית ואת שכונת השיכונים, ומה שאני מציע זה לבנות פה שדרה, להתבסס על תמ"א 38 כמובן, ולחדש את המבנה מגורים, לעשות חזית מסחרית, אפשר לעשות את זה בשימוש חורג, אפשר לקבל היתרים כאלה, קו בניין 0, שזה היום לא ככה, יש גדר ואז יש בניין, וזה קלאסי ככה איך אסכולת התכנון של אז, היו שם גם טעויות, ובעצם מתקבל איל של 12 מטר עם גינון בהדפנות, שהוא הולך להיות למעשה איזשהו מקום מאוד שוקק, הומה, הסנטר של העיר, של עכו, ואפילו להקים בו ככה פביליונים וקיוסקים למיניהם, ובאמת לנסות לקשור ככה את אותם מתחמים. פה אנחנו רואים מבט על הרחבה בכניסה לעיר. ואני מגיע בעצם למוקד השלישי, שזה המפגש של עכו עם הים, מפגש יש לו פוטנציאל אדיר. אני לא אתייחס למשהו היום, כי הוא למעשה לא מורגש, הוא עדיין לא בא לידי ביטוי. ההצעה שלי בעצם להמשיך את השדרה
למזח שחודר לתוך הים, מאפשר פינות דייג, תצפית, איזשהו פארק לילדים בקצה. ליצור משהו שמושך אליו אנשים ומהווה אטרקציה בפני עצמה. עכשיו, כל הדברים היפים האלה שדיברתי עליהם, אגב, נמצא פה הנציג של עיריית עכו? לא הגיע. טוב, הוא חייב לדעת על זה. כל הדברים האלה לא יכולים לקרות אם לא תהיה בעכו יחידת שימור, כפי שיש בכל עיר עם היסטוריה של אדריכלות. יחידת שימור שתוציא רשימת שימור מאוד מפורטת, כמו שיש בתל אביב. בתל אביב קידמה את זה ניצה סמוק. בעכו אני מקווה שיהיה מישהו שגם יקים את היחידה הזאת, שלמעשה תמפה את כל המבנים לשימור. ולמה אני אומר את זה? כי בתל אביב יש את, מישהו מכיר את תוכנית 26650? מישהו מכיר את התוכנית הזאת? אדריכלים? אף אחד? תוכנית תל אביב 2650 מאפשרת קבלת זכויות בנייה מוגדלות בתמורה לשימור של בניינים, וגם ניוד של זכויות בנייה על ידי שימור של בניינים למתחמים אחרים. כך, לדוגמה, אני יכול לשמר בניין בעיר המנדטורית ולקבל 150% זכויות בנייה במתחם אחר. לדוגמה, מתחם מסחרי. ככה כולם מרוויחים למעשה, גם יש שימור של הבניינים הקיימים, וגם יש מתחמים חדשים שהם אטרקטיביים ומודרניים. והרעיון הזה הוא בעצם הבסיס של המנוף, שלמעשה מושך אוכלוסייה חזקה של מבחוץ להגיע לעכו. טוב, יש לי פה איזה מין משפט סיום כזה. על ידי חיזוק המוקדים הקיימים על הציר, ועל ידי חיזוק הקשר ביניהם באמצעות השדרה והגשר להולכי רגל מהתחנה וחזור, ייווצר תהליך עירוני מפתח, מסחרית, תרבותית וחברתית, ואני מקווה שזה באמת יקרה. סליחה? אם יש למישהו זמן לשאלות, אם מישהו רוצה לשאול שאלה? לצערי, נציג עיריית עכו לא פה, אבל הוא ישמע את זה. מתעכב מעט ויגיע. מתעכב מעט ויגיע. סליחה? נציג מתעכב והוא יגיע. הוא יגיע? אתה בשלב מה? אתה היום עובד כבר בשלבי תכנון מתקדמים? אני נתבקשתי על ידי... ארי, אולי כדאי שאני אענה על זה. המטרה של הפאנל הזה, ובאמת אם שהיה צריך לדבר ראשונה נציג העירייה, היא להציג את התפיסה העכשווית של העירייה, ולהציג שתי נקודות מבט אלטרנטיביות שהוכנו במיוחד לוועידה. זו לא תוכנית שהיא כרגע תוכנית אופרטיבית, אלא איזושהי השקפה אחרת על מה יכול או עשוי להיות בעכו. אם נציג העירייה יגיע בזמן, הוא יציג את מה שהם באמת מתכננים ועושים. עוד כמה שנים. שאלות? כן, בבקשה. תראה, האמת היא שאני אנסה לעשות פה זום אין. רגע, שנייה. אוקיי. הרעיון היה ליצור איזשהו פארק חבלים. היום בעולם הפארקים יש
יש התפתחות, אני לא יודע אם יש פה נציג בוועידה של פארקים לילדים, אבל פארקים לילדים היום זה עולם ומלואו. מה שאתה רואה בעצם זה פארק חבלים, יש כזה אגב באג'מי, במורדות אג'מי ביפו, פארק חבלים מאוד מוצלח. וגילו שפארקים זה לא רק עניין של ילדים, גם מבוגרים אוהבים לעלות על חבלים בכל גיל, במגבלות האפשריות. ומה שתוכנן פה זה פארק חבלים שבעצם יושב מעל המים, יש איזושהי רשת למטה. העירייה קצרה מלפרט את הסיפור הזה, אבל פה למעשה אמור להיות איזשהו חור, שככה חבר'ה קופצים, אז יש מין טרמפולינה כזאת, יש פה, אגב בוועידה, אגב נטוורקינג וכולי, אז פגשתי כבר בן אדם שמתעסק בטרמפולינות, אז הנה זה בשבילו, גם קופצים, גם אטרקציה. אז אני מאמץ את מה שאתה אומר, זה, אתה יודע, מי שיקח את הפרויקט הזה בעירייה, לא יודע, באיזושהי, מי שיקח ויישם פרויקטים מתוך איזושהי גישה שמחבקת את התושבים ונותנת להם, אז הוא יצליח, הוא ימשוך את העיר. היום יש קרב בין ערים על ליבם של התושבים העתידיים. עוד שאלות? מישהו? כן. יש עוד שאלה. הצירים האנכיים ביקשו שאני אדבר עליהם. אוקיי. הצירים האנכיים הם צירים שמקשרים לעיר העתיקה, מחד, והולכים ונגמרים, מתמסמסים לתוך מרחב השכונות שתוכננו בשנות ה-50, ה-60 בצפון העיר עכו. לטעמי, וזו הבחנה מאוד אישית, הגריד שתי הערב היפהפה, המנדטורי, לא המשיך צפונה, וחבל. יש פה איזשהו גבול טבעי, שזה הדרך שמובילה צפונה, כביש 8510, אם אני לא טועה, והוא נקודת הקצה, כמו גם המסילת רכבת. הם נקודת הקצה של פוטנציאל העיר. גשרים כדי לעבור מעליהם, מעל הכביש והתחנה, יש חזון למועד, אבל בגדול אני סימנתי את רחוב הארבעה, שהוא למעשה היה בזמנו דרך שמובילה צפונה, לנהריה, אפילו לצור, לצידון, ורחוב ויצמן, שרחוב ויצמן היום יש את האכסניית נוער החדשה שהוקמה שם בכניסה לעיר העתיקה, וזה מוביל ממש לאכסניה הרחוב הזה. אז אלה הם ארטיפקטים של התוכנית של השדרה, למעשה. עוד שאלות למישהו? תודה רבה, תודה שוב למארגנים ולמדע. תודה רבה לארי.